איזה עוגה! של מי זה? סיסייה. מי זה? אוי, פיני! מי זה? צעצוע של? חיבור! נכון! תתקשר לשיר, כן? וואו! צריכה ללמוד קצת לא, זה... צחקו עליי עכשיו. הילדים הריצו אותי. 4 ילדים משחקים כדורגל. מי רוצה עוגה? לא, רגע, תראי זאתי, לא, היא לא מפסיקה לאכול זאתי. תביאו אותה עם הסכין. על הכיסא של ים. אבל לא לגעת, אני אחתוך לך עכשיו, רגע. גאלה, נוש לכיסא של ים. ראיה. Что дети издевались со мной только что? למה? Какой там кадур, они мне кидали мяч, за ним бегал и смеялись, стояли. רגע, ים, רגע, לא לגעת. Так, что делать с салатами, Егина? Подержать их в банке или в мусорнике? Да кто это уже будет кушать сейчас? די! Сера, אני משאירה לך שם בשולחן ההוא, אני זורקת את אלה. כן, הנה. בסדר, תדליק את זה. אבל לא שמעו! הנה נר לליאם. וואי, איזה עוגה. רגע, שסייר יבוא, אני אעמוד איתו מאחורה. של מי הבובה? לא חבל? וואליה. זוהי. הנה. הבובה הלכה לך, מתה. רגע. סיירי, בוא לידי. רגע, תזיזו משם את הדברים שלא יהיו בתמונה. ילד, תן את זה. ידליק, אני משהו. המצלמה שלנו. לי! בואי לפה. Посмотрел, так подумал, за משם. לי! לא לגעת, הוא אומר לך. גנה. לך לא לגעת. אני מדליק לקרר, אני פה, בואי לפה, תתחבר. לא תראי לי את המצע. будем дуть. ליאם, בוא תעלה. Дует. Сейчас ветер задует вместо нас. Где ребенка? давай. Да, коровы, арахты. давай, תעמוד, דוי, תעמוד. Шняк, я все далек. давай. давай. 1, 2 ושע. צילה! כל הכבוד! Мазаль тов. Молодец, мазаль тов, мазаль тов.